יש לנו מפעל עוגיות לפסח, אנחנו פתחנו אתר מכירות לפסח, שאנחנו מוכרים בעצם ללקוחות באופן ישיר. בעצם זה היה מאוד גדול עלינו מבחינה משרדית, זה לא היה בנוי לזה, ואז נתקענו עם אסתר לוי, שהיא בעצם לקחה את כל הנושא של הלידים, כל הנושא של הפניות של לקוחות, תיאומים, משלוחים, כל הדברים האלה. בעקבות זה שבעצם אנחנו משתמשים עם אסתר לוי, יכלנו באמת לחזור לכל לקוח ולהתייחס לכל לקוח, ולתת שירות לכל לקוח. מה שאני מאוד אוהב אצל אסתר זה שיש לפעמים כל מיני לקוחות שיש להם חוסרים במשלוח, או בעיות עם הגבייה, או כל מיני פתרונות שלא מופיעים באופן רגיל ושוטף באתר. היא בעצם לקחה את זה באופן מאוד אחראי לידיים, היא בעצם נתנה את הפתרון לדברים שנופלים בין האצבעות, גם מבחינת הלקוחות וגם מבחינתנו. זה משהו מדהים שקרה לא רק מבחינת הלקוחות, אלא מבחינתי כבעל עסק, שפשוט הורידה לי את כל האחריות משם, והיא שחררה לי את הראש לכל הדברים האחרים. היה לי בעבר שגם השתמשתי עם שירותי מזכירות חיצונית. הנקודה שהפסקתי לעבוד עם השירותים האלה, שבכל מקום בעצם בסוף היית צריך לנהל עוד בן אדם, עוד משרד, עוד ספק, עוד לקוח. מאז שאני משתמש עם אסתר, זה בעצם היא מנהלת אותי, היא בעצם עם כל האסרטיביות מגיעה ואומרת ועושה ולוקחת תהליכים לידיים ומשלימה אותם. אני ממליץ כבעל עסק לכל מי שלא יכול לסבול את כל הנושא של טפסולוגיה משרדית, תשתמשו איתה, תראו שהיא תעשה לכם חיים חדשים, תפתח לכם את העסק, תפתח לכם את הראש, תהיו פנויים רק לפתח ולמכור ולעשות כל מה שצריך, רק לא מה שאתם לא אוהבים.